בן אמליה, ברוך השם, חיים ונעדן. אחד הסיפורים החזקים שמחזקים את האמונה, סיפור המבול, אחד הסיפורים החזקים שיש לנו בתורה הקדושה, שמחזקים לנו את האמונה, שכר ועונש, צדיק וישר הוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, לראות עד כמה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם מטרה, עם תכלית, וכאשר ותשחט הארץ מלפני האלוקים, תמלא הארץ חמס, אז הקדוש ברוך הוא הביא מבול והשחית את כל היקום. ונוח מצא חן בעיני השם. כמה חשוב הצדיק לפני הקדוש ברוך הוא. עד שהקדוש ברוך הוא, כדאי לו להחריב עולם שלם בשביל להשאיר אדם אחד. כל כך חשוב הצדיק לפני הקדוש ברוך הוא. אדם שהוא צדיק בדרכו ותמים, איש צדיק תמים, דרך כלל אפשר לברוא עולם בשביל הצדיק, אבל אחרי שכבר מחריבים את העולם זה קשה מאוד לקום ולברוא עוד הפעם בשביל אולי העולם יחזיק מעמד. אבל הנה אנחנו רואים שגם לאחר שהקדוש ברוך הוא החריב את העולם, קיים את העולם בשביל אדם הצדיק, איש תמים צדיק. ונוח מצא חן בעיני השם. אני אקדים הקדמה כדי שבאמת נבין מה בעומק, מה מונח בפסוק הזה, ונוח מצא חן בעיני השם. כן. אנחנו יודעים שיש מציאות של חן ויש מציאות של יופי. יופי זה דבר חיצוני. כן, יש אדם שיש לו תווי פנים כאלה, כאלה, אף כזה, עיניים כזה, כאלה שערות כאלה, גובה כזה. אבל יש מושג אחר שנקרא חן. לא תמיד זה הולך ביחד. לפעמים יכול להיות בן אדם יפה, נאה, אין לו חן. אין שום נעימות לדבר איתו. אין שום הנאה לשבת איתו. הוא אדם יפה כמו איזו תמונה. תמונה יפה. אתה תדבר עם תמונה. לעומת זאת יכול להיות בן אדם שיש לו חן. הוא לא יפה כל כך. אין לו את כללי היופי. העיניים כאלה, אף כזה, שיער כזה, אבל מה, יש לו חן. יש נעימות לדבר איתו. אתה יכול לשבת איתו שעות על שעות ולא ימאס לך לדבר איתו. דוגמה לזה אנחנו רואים בחז"ל על אסתר המלכה. חז"ל אומרים אסתר ירקרוקת הייתה, אלא שחוט של חסד משוך עליה. אז הנה רואים שהיופי והחן הוא לא בהכרח הולך ביחד. יכול להיות שיש אדם שהוא נטול יופי, אבל יש לו חן. איך כתוב אצל אסתר? ויהי כראות המלך את אסתר המלכה נשאה חן בעיניו. אנחנו מתפללים ומברכים, ותננו לחן ולחסד בעיניך ובעיני כל רואינו. מבקשים מהקדוש ברוך הוא חן. פעם שמעתם מישהו מבקש יופי? לא, זה נתון. איך שהקדוש ברוך הוא גזר על הטיפה, כמו שאומרת הגמרא בנידה, יפה, מכוער, גבוה, נמוך, חכם, טיפש, זה גזרה שנגזרה על הטיפה. יופי לא שייך לבקש, אבל הן אנחנו מבקשים. זאת אומרת שהן זה דבר שיכול להיות ישנו ואיננו. יופי זה דבר ששייך לבקש אותו, שמבקשים מהקדוש ברוך הוא ותננו לחן ולחסד ורחמים בעיניך. זאת אומרת שזה לא נגזר על האדם, זה תלוי במעשים של האדם, זה תלוי בהנהגה של הבן אדם. אז הבן אדם יכול או שיהיה לו חן או שלא יהיה לו חן, וכמו שנראה בהמשך
מה באמת מכריע כדי לתת את החן לאדם. חן וכבוד ייתן השם. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן אותה. שמעתי פעם בשם הרב יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה. הכרתם אותו, הרב יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה. כן. כל יהודה, כן, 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 כן. אז הוא אומר, הוא היה אומר, שני דברים, יש שאם אדם רודף אחריהם, הם בורחים ממנו. אחד מהם זה הכבוד. אדם לא שייך שירדוף אחרי כבוד, כל הבורח רודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. הוא אומר, וגם חן. הוא אומר, אדם מנסה למצוא חן בעיני אנשים. אם יש לך חן, יש לך. אם אין לך, מה אתה נדחף? אל תדחף, יותר טוב שתשאר בפינה שלך, וגמרנו. כי אם האדם מנסה בכל זאת להידחף ולהתחנחן, אז הוא יותר מאוס. זה מתנה. להתחנף. זה מתנה שהשם נותן אותה. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם. הכל נהיה בדברו. זה עברית חדשה, אתה חי מפעם. כן. יופי זה דבר חיצוני. יופי זה דבר חיצוני. חן זה משהו רוחני. יופי זה משהו פיזי, חיצוני. חן זה משהו רוחני. זה לא משהו פיזי. למשל דוגמה. אתה אומר לי שפלוני הוא אדם נאה. אני אומר לך, תתאר אותו, אני יכול לתאר לך אותו. גובה כזה, עיניים כאלה, שיער כזה. זה. אבל כשאני אומר לך, פלוני יש לו חן, הוא אומר לי, תתאר את החן. אני לא יכול לתאר את החן. חן זה לא דבר שניתן לתאר אותו. חן זהו מושג רוחני. ולא תמיד הוא מתאים עם היופי. תראו מה שכתוב בגמרא. גמרא בסוטה אומרת ככה. כשבאו האנשים לאלישע ואמרו לו שהמים רעים והארץ משקלת יושביה, אז כתוב ככה. ויאמרו אנשי העיר אל אלישע, הנה נא מושב העיר טוב. כאשר אדוני רואה, אלא שהמים רעים. שואלת הגמרא, אז איך אתם קוראים לזה מושב העיר טוב? אם אתם באים ומתלוננים שהמים רעים וארץ משקלת יושביה, איך אתם אומרים, הנה מושב העיר טוב? אז זה לא טוב. אומרת הגמרא, אמר רבי חנין, שלוש חינות הן. חן מקום על יושביו. חן אישה על בעלה. חן מקח על לוקחו. הקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה שיש לאדם חן מקום על יושביו. קנית דירה באיזה מקום, גרת שם, יש חן המקום. הרבה פעמים תראו בני אדם עוברים דירה, יש להם השתוקקות לראות את המקום שהם גרו שם פעם. יש להם משתוקקים ללכת למקום שגרו שם פעם, מה נהיה ואיך נהיה ו... זה נקרא חן מקום על יושביו. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כדי שבן אדם לא יחליף דירה כל שבועיים. אדם יגיד, לא מוצא חן בעיניי הבית, לא טוב לי הבית, איך להחליף בית? העולם יהרס. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה חן מקום על יושביו. שאם אתה קנית איזה בית, אתה מסתגל למקום, ואתה אוהב את המקום. חן אישה על בעלה. אדם נושא אישה, אז... בסופו של דבר, הוא מתחבר אליה. אם לא היה דבר כזה, אנשים היו כל חודשיים, שלוש מתגרשים ונישאים מחדש. העולם היה מתהפך העולם. כן, אצל המשוגעים. אבל בכל אופן, אצל הנורמליים אין את זה. למה? כי הקדוש ברוך הוא הטביע שאדם נורמלי, חן מקהל לוקחו. אדם קנה איזה משהו. קנה משהו טוב, קנה איזה חפץ, קנה אוטו, קנה משהו. הקדוש ברוך הוא גם מסדר שמה שהוא קנה ימצא חן בעיניו. ולמה? כדי שאדם לא כל פעם יתחרט וכל פעם יחליף וכל פעם יגיד זה לא טוב לי, לא טוב לי. הגמרא אומרת בכתובות, אומרת הגמרא, כיצד מרקדים לפני הכלה? מה שרים לפני הכלה? אומרת הגמרא, שרים לה כלה נאה וחסודה. יש שם מחלוקת בית שמאי ובית הלל. בית שמאי אומרים
אם היא באמת נאה וחסודה, אז שרים לה נאה וחסודה. אבל אם היא מכוערת, לא שרים לה נאה וחסודה. בתהילל חולקים. בתהילל אומרים לא. בכל מקרה, שרים לה קלה, קלה, נאה וחסודה. אפילו אם הקלה לא נאה, גם שרים לה קלה, נאה וחסודה. שאלו בית שמאי, אומרת הגמרא, הרי כתוב מדבר שקר תרחק. אסור לשקר. אם יש פה קלה לא נאה, איך אתה שר לה קלה נאה וחסודה? אסור לשקר. מה עונים בית הלל? עונים להם בית הלל ככה. אדם שקנה חפץ בשוק, קנה איזה משהו באלקטרוניקה, איזה משהו חשמלי, קנה אוטו למשל. אתה פוגש אותו. מה אתה עושה? אפילו שאתה לא הכי אוהב את האוטו הזה. תשבח לו את האוטו, תגנה לו את האוטו. תשבח לו. אל תבוא תגיד לו מה קנית, הפסדת, אכלת אותה, איזה אוטו קנית. תגיד לו, קנית אוטו טוב, קנית אוטו. אומרים בית הלל לבית שמאי, גם אדם שלקח אישה לא נאה, תשאיר לו. נאה וחסודה. לכאורה, מה בית שמאי כאן עונים לבית הלל? אבל בית הלל שאלו, הרי כתוב בדבר שקר, תרחק. מה זה מיישב את השאלה של מדבר שקר תרחק? אבל התשובה היא לא. אין פה שקר. חנישה על בעלה. זאת אומרת, אחרי שהקדוש ברוך הוא התביע, שאחרי שהאדם כבר לקח משהו, אז הוא מקבל חן על הדבר, כיוון שיש לאדם חן על הדבר, אז בעיניו זה נאה. וכיוון שבעיניו זה נאה, אפשר לשיר קלה נאה וחסודה. נאה? אכן, כן, כן. כן, כן, נכון. מה? כן, נדבר על זה, תכף נדבר. יש חן מצד הקדושה, ויש חן מצד הסתרא אחרא. גם חן יש מצד הסתרא אחרא, ותכף נדבר על זה, כמו שיש ביופי. חן בעיני השם, למצוא חן בעיני השם. עכשיו, נשים לב עוד, כל זה אני מקדים הקדמה, בשביל שנבין באמת איך מוצאים חן בעיני השם. אני עכשיו לא בא לתת פה מושגים בקוסמטיקה. אני בא לדבר על למצוא חן בעיני השם, אבל זו הקדמה איך למצוא חן בעיני השם. שלמה המלך אומר, אישה יפה ושרת טעם, נזם זהב באף חזיר. זאת אומרת, מה זה שרת טעם? טעם זה בתבשיל, שייך טעם, זה טעם. יש לפעמים תבשיל, נראה מאוד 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 מבושל, ככה מעודה, אתה רואה ככה את העוף מסתובב ככה באור, יש שם, כן, מגרים את האנשים, עושים כל מיני, כן, כל מיני קציצות יפות, אבל אתה בא לטעום את זה, טעם עפר, עפר מן האדמה. למה? לא שמו בזה תבלין כמו שצריך, לא טיבלו אותו כמו שצריך. יש לפעמים אוכל שהוא לא נראה כל כך יפה. על פניו האוכל נראה לא, אבל מה? טיבלו אותו יפה, יש בו טעם יפה מאוד. אישה יפה ושרה טעם, זה כמו נזם זהב, נזם זהב באף חזיר, זה משל לאישה יפה ושרה טעם. זאת אומרת, יש יופי ויש טעם. טעם זה החן, זה המתיקות, הטעם הטוב. יכול להיות יופי, אין בו חן. כמו שאמרנו קודם, אדם יפה, יש לו את כל כללי היופי, אבל יבש, כמו עץ יבש, אין שום חן לדבר איתו, אין שום טעם לדבר איתו, אין שום עניין לשבת איתו, אפילו לא דקה וחצי דקה. זה אדם שדוחה אותך ואתה לא מתחבר אליו בכלל, ואין לך שום כימיה איתו. זה מצוי, כמו שמצוי, כן. מה הקשר לגבי הקדוש ברוך הוא? אני אקדים עוד הקדמה. כשבאים ואומרים לך, תשמע, תגיד לי, אני רוצה שידוך לבת או משהו, פלוני הזה הוא בן אדם נאה או לא נאה? ככה אני שואל אותך. אתה עונה לי, שמע, יש לו חן. מה בעצם אתה רומז לי? שהוא לא נאה. אני שואל אותך אם הוא נאה או לא נאה. אתה לא עונה לי אם הוא נאה או לא נאה. אתה עונה לי תשובה אחרת, זאת אומרת, שמע, יש לו חן. בעצם בזה אתה רומז לי שהוא לא נאה. יש גם אצל הקדוש ברוך הוא מהמושג הזה שנקרא נוח מצא חן בעיני השם. מה זה חן?
חן פירושו למצוא חן בעיני השם, תכף נראה איך משיגים את החן, אבל אני רוצה לגוע בנקודה נוספת. אם אתה מדגיש מצא חן בעיני השם, פירושו, שאם היית באמת בא לבדוק אותו במעשים, בא לבדוק אותו בחיצוניות, בפיזי של המעשים שלו, הוא לא היה מושלם. אבל מצא חן בעיני השם. וככה יש גמרא, אני לא אומר את זה מעצמי, הגמרא בסנהדרין דף קח עמוד א', אומר רבי ישמעאל, תנא דבר רבי ישמעאל, אף על נח נחתך גזר דין. באמת אם היית בודק את נח מצד מעשיו, גם עליו היה נחתך גזר הדין להיספות במבול. אלא שמצא חן בעיני השם. תכף נראה מה זה מצא חן בעיני השם. איך הוא לא התפעל על בני דורו? יפה, יפה. או, יפה, איזה חן. תקף, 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 נכון, נכון. זה מה שאנחנו עכשיו רוצים לדבר. יש מדרש שאומר, וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר הרחם. אומר המדרש, כשעלה משה רבנו למרום, הראה לו הקדוש ברוך הוא אוצרות אוצרות. אוצרות גן עדן. שאל משה רבנו, אוצרות אלה למי? אמר לו, זה למגדלי יתומים. זה למי? לבעלי חסדים. זה למי? תלמידי חכמים. ראה משה רבנו אוצר גדול של עונגים גדולים. שאל משה רבנו, למי זה האוצר הזה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה אוצר של מתנת חינם. שמי שאין לו, מי שלא, אני נותן לו מהאוצר הזה. שנקרא אוצר מתנת חינם. או פלא פלאים, מה זה אוצר מתנת חינם? מה זה חינם? כל המטרה שבאנו לעולם זה בשביל שלא יהיה לחם של בושה, מה שנקרא נעמה דכיסופה. אם יש לקדוש ברוך הוא אוצר של מתנת חינם, אז מצוין, מה צריכים להתאמץ כל כך? עכשיו נבוא לנקודה. איך באמת מוצאים חן בעיני השם? שלמה המלך מגלה לנו סוד גדול. אומר שלמה המלך, ולענבים ייתן חן. איך זוכים לחן? על ידי ענבה. אדם שיש לו ענבה, יש לו חן. אנשים אוהבים בן אדם ענב. אדם שמתנהג בענבה, אדם שמדבר תמיד בנחת, לכל אדם, בכל עת, מאיר פנים וכו' וכו' וכו'. אז הענבה נותנת חן לבן אדם. אבל שלמה המלך כאן בא, מגלה לנו לא איך מתקשרים עם אנשים. זה כמו שהוא שאל, יש גם חן של שקר. שאדם מתנהג בענבה של שקר, שקר ההן. אדם יכול להתנהג בענבה של שקר חנופה, להחניף ולדבר ככה בצורה כדי ש... זה מצד השקר. אבל יש חן של אמת כלפי הקדוש ברוך הוא. כשאדם מתנהג בענבה אמיתית, הוא מוצא חן בעיני השם. וכמו שאמרנו, החן לא תמיד הוא הולך בקו ישר עם היופי. זאת אומרת, ייתכן. ואם תבוא ותבדוק את הבן אדם הזה, אין לו מספיק מצוות. אין לו מספיק מעשים טובים. אבל מה? יש לו ענווה. הוא מתנהג בענווה יתרה עם הקדוש ברוך הוא. ותכף נראה במה זה בא לידי ביטוי. האדם הזה זוכה למצוא חן בעיני השם. לעומת זה יכול להיות אדם שיש לו יופי ואין לו חן. מה זאת אומרת? יש לו יופי. יפה בתורה, יפה במצוות, יפה במעשים טובים. אבל הוא לא מוצא חן בעיני השם כי הוא לקוי במידת הענבה. כי הענבה היא זו שמביאה חן. ולענבים ייתן חן, אומר שלמה המלך. מה שמביא את החן זה מידת הענבה. לכן, אם אנחנו רואים שנוח מצא חן בעיני השם, בהכרח חייבים לומר שהוא היה ענב. איפה רואים שנוח היה ענב? איפה רואים שנוח הצטיין במידת הענבה כדי שבזה תאמר שבגללה הוא מצא חן בעיני השם? אבל התשובה היא פשוטה מאוד. לא ייתכן שנוח יעמוד איתן, וזה אקטואלי לדורנו מאוד מאוד, הבעלי תשובה שיש היום, ובכלל לכל אלה שהם שמרנים בתורה ובמצוות, לא ייתכן שנוח לא היה ענב כשכל בני דורו בכיוון אחד והוא בכיוון אחר.
אתם יודעים, הדבר הכי קשה לבן אדם, הכי קשה, זה להיות חריג. להיות שונה. אדם תמיד אוהב להיות כמו כולם. אדם לא אוהב להיות חריג. הכי גרוע לאדם זה להיות משונה. אדם אוהב להתלבש כמו כולם, להסתפר כמו כולם, ולהיות אדם שכל החברה ככה. אמרנו פעם, דוגמה לזה, יבוא אדם שהוא אוהב ככה את החיים של פעם. יש אנשים אוהבים חיים של פעם. יבוא אדם היום, ייפגש עם איזה בת, להתחתן איתה, יגיד לה, תראי, אני מאוד אוהב את החיים של פעם, של סבתא של אמא שלי וסבתא של... את רוצה? בוא נחיה כמו פעם. אין מכונת כביסה, אין מקרר, אין זה... חיים כמו פעם. היו ככה חיים טוב, בשמחה, פרימיטיביות. מה היא תגיד? לא? בוא, לך תחפש אישה כמו סבתא שלך. מה אתה בא אליי? אני אסכים לך בלי מקרר? אני אסכים לך בלי מכונת כביסה? אני שואל, אמא של סבתא שלו מתה בגלל שלא היה לה מקרר? לא. מתה כי לא היה... אומרים שפעם היו יותר טוב, היו יותר שמחים וכו' וכו'. מה מפריע לה שאין מקרר ואין מכונת כביסה? כל העולם ככה. זה הקושי. הקושי הכי קשה, מה אתה רוצה לעשות אותי משונה? אתה יודע מה יגידו עליי? מה יגידו עליי? מה, אין לך מכונת כביסה? מה, אין לך מקרר? מה, אין לך, מה, את משוגעת? מה, את לא נורמלית? איך אתה רוצה לעשות את זה? זה הכי קשה. כשנוח רבותיי, 480 שנה, אני כל שנה שאני מגיע לפרשת נוח, אני מאוד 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 מתפעל. ומקבל חיזוק. איך בן אדם 480 שנה, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו רק בגיל 480. לא היה לו ילדים, רק בגיל 500 נולדו לו שם חם ויפת. בזמן המבול הם היו בן 100, כמו שרש"י אומר. כי המבול היה בשנת 600 לחיי נוח. 480 שנה נוח רווק. אין לו ילדים, לבד. וכולו בצד אחד של העולם. כל העולם, ותשחט הארץ מלפני האלוקים. תמלא הארץ חמס, מנאפים, גזלנים. כתוב במדרש שהם היו זורעים אחת ל-40 שנה. לא היה להם עבודה, רק תפנוקים. התפנוקים הביאו אותם לזימה, כי לא היו עובדים. היה ברכה ושפע. זורעים אחת לעשרות שנים, וזה היה מספיק. היה שפע גדול בעולם, שפע. זהב, מה לא היה? זה הביא אותם לפשע. זה הביא אותם לפרוק עול. זה הביא אותם להתאבות תאבות ולעשות את כל הפשעים והגנאי שבעולם. 480 שנה בן אדם חי בביזיון. לועגים לו. רואים אותו כאדם משונה, חריג, פנאטי. תבוא איתנו, שתתף איתנו. שום פנים, 480 שנה בן אדם עומד איתן. אה? כי רק אז השם דיבר איתו לעשות תורה. זה התחיל רק בשנים האחרונות, לפני כן היה טוב. שמה? ותשחט הארץ? כן, במאה שנה. תראה, גם יכול להיות מה שאתה אומר, נכון? גם יכול להיות, יכול להיות מה שאתה אומר. אבל בפשטות זה לא, לא יודע, לא יודע, נכון. נגיד שלא 480 שנה, בסדר. אבל איך שלא יהיה, אל תשכח. שעשרה דורות מאדם ועד נוח כתוב וכולם מקציפים את הקדוש ברוך הוא. מתושלח היה אחד הצדיקים שהיה. משמע שעוד צדיקים לא היו. ועוד גם, אם היו עוד צדיקים, חוץ מנוח, למה רק הוא נשאר בתיבה? משמע שהוא היה הצדיק היחיד שהיה בדורו. גם אם נגיד שהם לא היו במצב שהיו, כמו שאתה אומר, אבל צדיקים הם לא היו. כי אם היו צדיקים, גם הם היו נשארים בתיבה. זאת אומרת שהמשנה אומרת שעשרה דורות מאדם ועד נוח כולם היו מקציפים את הקדוש ברוך הוא להודיע עד שבנוח ונטל שכר כולם. זאת אומרת חז"ל מגדירים את כל העשרה דורות כעשרה דורות שמכעיסים את השם. ככה ההגדרה של חז"ל. זאת אומרת שנוח מאות בשנים עומד בצד השני מול כל בני דורו. זה לא ענווה? אי אפשר לקרוא לזה ענווה? אדם לא יכול להיות חריג ושמרן כאשר הוא סובל לעג. איך אומר הפסוק? גבי נתתי למכים ולחיי למורטים. ייתן למכה ולחי. יסבע בחרפה. חז"ל אומרים שזה מה שיהיה בסוף הימים. בסוף הימים יראי השם ימאסו. אנשים שיראי השם יהיו נמאסים.
וזה דבר שהכי קשה לאדם להיות מאוס. הכי קשה לבן אדם להיות אחד שמסתכלים עליו כמו לא מקובל בחברה, מנדים אותו, לא מתקרבים אליו. זה צריך להיות ענב גדול בשביל להסכים לקבל מצב שכזה. כך שאין ספק, אין ספק, שנוח הצטיין במידת הענבה בתכלית, בתכלית, תכלית מידת הענבה. להיות אדם שכל כולו בצד השני, נגד כל בני דורו, להיות יחיד בדורו. מה הוא זכה? למצא חן בעיני השם. זכה למציאת חן בעיני השם. וכמו שאמרנו, חן הוא בעצם רומז שלא היה יופי כל כך. כמו שאומר רבי ישמעאל, שגם על נוח, אם היית מחטט במעשיו, גם הוא בעצם היה צריך להיות בגזר דין של דור המבול, אלא שמצא חן בעיני השם. וזה מה שאומר הפסוק, והיה נשאר בציון, והיה נותר בירושלים, קדוש יאמר לו. נו, כל אחד ישמע את הפסוק הזה, יגיד, נו, בישעיה, יגיד, נו, מה? אם רק קדושים יישארו, אז מה, אני, מה הסיכוי שיש לי? אני אפשר לקרוא לי קדוש? אבל מה המושג קדוש? כן, נכון? מה המושג קדוש? אדם שמת על קידוש השם, מה קוראים לו? קדוש. אפילו שהוא לא היה צדיק. לא היה צדיק מי יודע מה. אבל מת על קידוש השם, הוא נקרא קדוש. למה קוראים לו קדוש? מכיוון שהוא מסר נפש על קידוש השם. בגלל שהוא מת על היותו יהודי, והתעקש להישאר יהודי, על אף שזה עלה לו במחיר של החיים שלו, קוראים לו קדוש. זאת אומרת, רואים כאן שהמושג של קדוש, זה לא חייב להיות בזה שאתה צדיק גדול, ויש לך מעשים טובים כצדיקים וקדושים. קחו דוגמה, בזה שמת על קידוש השם, הוא לא היה צדיק גדול, אבל המסירות נפש שלו, לקום ולמסור את כל אשר לו על יהדותו, זה מכנה אותו בשם קדוש. כשאתה מוסר את הכבוד שלך, כשאתה מוסר את כל האישיות המכובדת שלך, ואתה עבור הקדוש ברוך הוא מוסר הכל, ולא אכפת לך שיבזו אותך, ולא אכפת לך שתימאס בעיני אנשים, אתה נקרא קדוש. אומר הפסוק, והיה נשאר בציון והנותר בירושלים. קדוש יאמר לו, הפסוק בא ואומר, תדע שבסוף הימים יהיה הרבה לעג, יראה השם ממעשו. ומי שיהיה שמרן בתורה ובמצוות, הוא לא יהיה הכי מקובל בחברה. יהיו הרבה הרבה אנשים שבשבילהם הוא יחשב בגדר מאוס, ולא יהיה מקובל אצלם, הוא יחשב חריג. ואז הוא יצטרך הרבה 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 ענווה, והרבה להפקיר את כבודו עבור הקדוש ברוך הוא, לתת את כל כולו עבור השם, וזה גדר של קדוש. ויצטרך בזה, במסירות נפש הזו, להחזיק מעמד, וזה יתאר אותו בתואר של קדוש. קדושים תהיו, פרושים תהיו, וזה לא מקובל. בדרך כלל אתה בא, אנשים אוהבים אחד שהוא צוחק איתם, ולצן איתם, ומדבר לשון הרע איתם, ויושבים ביחד וצוחקים וכו' וכו'. ואם אתה מחליט שאתה לא שייך לאנשים האלה, אז אתה אחד שלא לא, לא מן היישוב. ואתה צריך לזה ענבה. זה באמת צריך ענבה. הנה, אנחנו רואים בדומה לזה. חז"ל אומרים, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, זאת אומרת שיש לו פשעים. יש לו פשעים, אלא מעבירים לו על הפשעים. למה? כי הוא ענב, מעביר על מידותיו. מה זאת אומרת מעבירים לו? יש כמה, יש פירוש שמן השמיים מעריכים לו אף עד שיעשה תשובה. זאת אומרת, אפילו שצריך להיפרע ממנו, בעצם יש מקטרגים שכבר תובעים שצריך להיפרע מהבן אדם הזה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, נעריך אף איתו, והקדוש ברוך הוא יזכה אותו לשוב בתשובה. על ידי שהקדוש ברוך הוא ייתן לו במודעות, ייתן לו תובנות נכונות, ימציא לו אנשים טובים שבאמת יורו לו את הדרך הנכונה, בניחותא, בלי איסורים, כדי שילך באמת בדרך השם ויעשה תשובה מתוך אהבה. זה הזכות של אחד שמעביר על עמידו. זאת אומרת, יש לו פשעים, אבל הוא מוצא חן בעיני השם. אם תבוא ותסתכל מצד הפשעים שלו, יש לו פשעים. אבל יש מה שנקרא, ונוח מצא חן בעיני השם. סוף סוף הוא מוצא חן בעיני השם. ולכן, זה האוצר הגדול של מתנת חינם. אוצר הגדול, וכי יש חינם, שאלנו מה?
הקדוש ברוך הוא יש לו אוצר גדול של מתנת חינם. וכי הקדוש ברוך הוא נותן בחינם, הרי כל המטרה של הבן אדם בעולם זה שיתגבר על יצרו ויתמודד. אבל יש מה שנקרא אוצר, מה זה חינם? כשאתה באמת חי בחינם, אתה מרגיש בענוותנותך, אתה מרגיש שלא מגיע לך כלום. וכל מה שאתה חי זה בחינם, וכל מה שאתה עושה וכל מה שאתה פועל, וגם אתה מאמין שאם תעשה עוד כהנה וכהנה, אתה חי בחינם. כי יש לך ענווה ואתה מאמין שלא מגיע לך כלום, אתה מגיע לך מאוצר של מתנת חינם. התחושה שלך שאתה חי בחינם, תביא אותך לאוצר של מתנת חינם. וזו ענווה. אדם שהתחושה שלו שהוא חי בחינם, זה אדם ענב, שזו התחושה שלו, שלא מגיע לכלום. כל מה שאני עושה זה עדיין כלום, לעומת מה שהקדוש ברוך הוא מיטיב לי ועושה לי. זה באמת התחושה של הענב. אז הוא זוכה לאוצר הגדול הזה שנקרא אוצר מתנת חינם. אבל למדנו מכאן דבר גדול, רבותיי. ונוח מצא חן בעיני השם. נוח שמר על החן שלו בעיני השם. לא בזבז את החן שלו בשביל אנשים. התורה כאן מלמדת אותנו, אם אתה רוצה למצוא חן בעיני השם, אל תבזבז את החן שלך. תשמור על החן שלך בעיני השם. כי אם אתה תרצה למצוא חן בעיני אנשים, ותבזבז את החן שלך בעיני אנשים של מושב לצים, לשון הרע, רכילות, להיות כמו כולם, לעשות כמו כולם, הפסדת את החן אצל הקדוש ברוך הוא. כשתרצה למצוא חן אצל השם יתברך, כשיש לו עלינו איזה מידת הדין, אדם חולה וכדומה או משהו, שצריך למצוא חן בעיני השם, אין את החן הזה. הקדוש ברוך הוא אומר, לך לאלה שהחנפת להם, לך לאלה שניסית למצוא חן בעיניהם, תלך אליהם שהם יושיעו אותך. אתה לא באת, לא התחשבת בלמצוא חן בעיניי. לכן, אנחנו רואים אצל פנחס. פנחס בקנו את קנאתי. הוא עשה פעולה שהציל את כל ישראל. ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. הייתה חמה, היה גזר דין. הוא עשה מעשה שבני דורו, פנחס, פטפטו עליו. לעגו לו, מי אתה? בן פוטיאל, מי ש... אתה בא ודוקר נשיא בישראל? ורצו להרוג אותו. לעשות מעשה קנאות, זה פעולה של מציאת חן בעיני השם. כי בזה שאתה עושה מעשה קנאות, אתה מאוס. בדרך כלל אנשים לא אוהבים את הקנאים. אנשים שונאים את הקנאים. אדם שהוא קנאי לשם, הוא מאוס בעיני בני אדם. לכן אדם שעושה פעולה של קנאות לשם, הוא מוצא חן בעיני השם. אדם רואה למשל, אנשים מדברים בחזרת השץ. שני אנשים מדברים, בית התפילה מדברים. מה אני אדבר איתם? מה אני אתעסק איתם עכשיו? אז זהו, בסוף יסנאו אותי, בסוף נצא מבית הכנסת לא יגידו לי שלום. אז זהו, יאללה, מה אכפת לי? הם ילכו לגיהנום, אני אלך לגן עדן, יאללה, כל אחד לדרכו. זה לא ככה, זה לא ככה. אתה צריך להגיד, חז"ל אומרים, מי שמדבר בחזרת השץ, אומר חז"ל, גדול עוונו וגוערים בו. זאת אומרת, צריך להגיד להם, תגיד, תגיד. מה, אבל בסוף אני אגיד לך, מי אתה? מה אתה שתגיד לנו? אני אמרתי את שלי, צריך להגיד. שמה? בסדר, שלא ישמעו, נכון, נכון. תראה, אם יביאו איתו לידי מריבות, זה נכון. אם בסוף, עד רבה, יהיה ויכוחים ומריבות. ניסית? שינסה, שינסה. אבל שינסה, הוא לא יודע, אדם. ינסה פעם, פעמיים, שלוש. אפילו שהדבר הזה, זה לא ימצא חן בעיניהם, והוא לא יהיה הכי הכי סימפטי בעיניהם. זה נקרא למצוא חן בעיני השם. זה נקרא, אנשים מדברים לשון הרע. ואתה בא ואומר להם, חבר'ה, לשון הרע. אתה יודע שהדבר הזה לא ימצא חן, אתה לא תהיה סימפטי איתם. אתה רוצה לסמפט אותם? תדבר איתם, צחק איתם, תהיה איתם. לשון הרע, עשו, שם את האוזניים, לא לדבר. זה דבר שלא ימצא חן בעיני אנשים. אבל זה, זכית. זכית. בזכות זה שמרת את החן שלך למצוא חן בעיני השם. זה הכלל. אם אתה שומר חן אצל הקדוש ברוך הוא, אז החן הזה יימצא לך בכל צרה וצוקה, אבל בתנאי שאל תבזבז אותו אצל בני אדם. למצוא חן בעיני השם זה לא דבר פשוט. הולכים נשים, צריכות לבוש צנוע, צריכות ללכת בצניעות, לא, אבל צריך למצוא חן בעיני אנשים, למצוא חן בעיני העולם. אוי ואבוי. אבל הדבר הזה גורם שאתם מאבדים את החן אצל הקדוש ברוך הוא.
לאבד את החן אצל השם יתברך, זה הדבר הכי גרוע. אדם... כן, כן. אחרי תענית שלושה ימים. איך בן אדם נראה אחרי תענית שלושה ימים? כולו חלוש, מצומק, נראה... אבל ידעה, חן זה בא מהקדוש ברוך הוא. זה לא דבר טבעי. למצוא חן בעיני השם זה לא תלוי בכל מיני השתדלויות. זה תלוי במה שהאדם באמת באמת נותן את החן שלו לקדוש. ויש הרבה הרבה סיפורים, מעשים. פעם אחת אני הייתי באיזה מקום ודיברנו באיזה שידור, ברדיו, בשידור. דיברנו על הנושא של הצניעות והנושא של... פעם, אז התקשרה, סיפרתי את זה פעם. אחרי כמה, הם אמרו לי שיש לך טלפון. טוב, אני ניגש לטלפון. יש שם איזו אישה מדברת בטלפון, היא אומרת שהיא עובדת במשטרה, והיא שמעה את השידור של ההתחזקות בצניעות וכו' וכו', והתחילה ללכת בצניעות לעבודה, ובוכה בטלפון, ששם צוחקים עליה, היא לא יודעת איך לעמוד בניסיונות האלה, צוחקים, הם עושים כל מיני צחוק, וכל מיני ככה וככה, ונראית ככה וככה וככה וככה. כן, כן, כן. אז מה עושים? מה עושים? נכון, כן. אז היא אמרה, אז אמרתי לה, תראי, את עושה מסירות נפש ולכת בצניעות. סבתא שלך, שהייתה אישה מלפני עשרות עשרות בשנים, היא אמרה לי, גרה בתימן, לא יודע באיזה מקום, באחד המקומות שהם. היו שם שומרים צניעות, אמרה, בוודאי. סבתא שלך הלכה בצניעות? בטח הלכה. מה תראי? כתוב לעתיד, בת קול עתידה להכריז, כך אומר המדרש. מי יקדימני? וגם עוד מכריזה, כל מי אומר הקדוש ברוך הוא, כל מי שסתרו לו בשבילי, כל מי שיקו אותו, כל מי שנתבזה בשבילי, יקום ויטול שכרו. כך עתיד בת קול להכריז, שכל מי שנתבזה עבור הקדוש ברוך הוא, או יקו אותו עבור הקדוש ברוך הוא, יקום ויטול שכרו. אז אמרתי לה, וכי מי יקום אז? סבתא שלך תקום אז, שהלכה בצניעות? אוי ואבוי להם לא הייתה הולכת בצניעות. כל בני דורה הלכו בצניעות. מי יקום? מי שיקום זה מי שמבזים אותו. מי שיקום זה מי שמוסר נפש. מי שלועגים לו. זה שיקום ויאמר, ריבונו של עולם, אני התבזיתי בשבילך. אני הוקיתי בשבילך. אני גורשתי בשבילך. וביום יש כל כך הרבה סיפורים שכחלק אתם יודעים, חלק אתם לא יודעים. שאני קצת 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 עוסק עם אנשים כאלה שבעלי תשובה. איזה איומים, אם אתה הולך לישיבה, אם אתה הולכת למדרשה, אם את מתחתנת עם אחד חרדי, אין, תשכחי מהבית, תשכחי מהעזרה, לא תראי שקל, או כל מיני דברים, מילים כאלה וכאלה וכאלה. וברוך השם, אנשים חוזרים בתשובה, בנות חוזרות בתשובה, בנים חוזרים בתשובה, עם כל האיומים, לא משנה שבסוף סוף הכבוד לבוא, כן? בסופו של דבר, כל האיומים שלהם, הכל, איך כתוב, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו, ישלים איתו, מי זה אויביו? זה אנשי ביתו. בסופו של דבר האלה, אנשי ביתו שאיימו ואיימו בסוף, הם מכבדים אותו יותר. אבל עד אז, לא תמיד הבן אדם מקבל את ה... פעם סיפרתי סיפור. היה הרב משה מלכה, שמעתם עליו? מבני ברק, יהודי צדיק, ראש מוסדות, לא זוכר שם איזה מוסדות יש לו. תפארת משה. היה יהודי צדיק, מצדיק גדול. סיפרתי כמה פעמים את הסיפור הזה, אני אספר אותו עוד הפעם. שמעתי את זה בדיסק. הבן אדם הזה נסע לחוץ לארץ, הלך בשביל המוסדות שלו. כן, היה לו מוסדות, יש לו תלמודי תורה וישיבות וכוללים וכל מיני, הלך לאחד הנדיבים שם, לאחד המקומות. נדיב, באים שם הרבה רבנים, ראשי ישיבות, ראשי כוללים ומנהלי מוסדות תלמוד תורה, כל אחד בא לבקש תרומה בשביל המוסד שלו. הוא בא לשם, יושבת שם איזה פקידה, וזה מקבלת את האנשים וזה. יש שם על הקיר איזה תמונה, לא צנועה בכלל, תמונה של אישה לא בצניעות בכלל. אז הוא ניגש שם למזכירה, ואומר לה, תראי, זה לא יפה, באים פה ראשי ישיבות, תלמידי חכמים, אנשים בני תורה, זה לא מתאים התמונה הזו. אולי תוציא את התמונה הזו. לא, מה פתאום שנוציא את התמונה, מה אחד בא לגור וישפוט שפוט? תשאיר, תחליט לנו מה פה להוציא, מה לא להוציא. טוב, הוא ראה שאף אחד לא שומע, הוא ראה שאנשים נכשלים, זה מכשיל את העיניים. הלך בזהירות להוריד את התמונה ולשים אותה על הרצפה. כנראה התחלק לו התמונה מהיד, נשברה התמונה, נשבר הזכוכית, בלגן, רעש.
טוב. הוא ראה, סבא, פה כבר אין לי מה לעשות פה, זה, איבדתי פה את, את הסיכוי שלי. הלך, ירד למטה, הגיע שם ללובי, בינתיים יצא הנדיב, שמע רע, זכוכיות, מתנפצות, מה, פצצה, מה קרה פה? טוב, באו, סיפרו לו, באו זה אחד, אמר להוריד את התמונה, לא מצא חן בעיניו, שבר אותה והלך. ככה, הגזימו לו, כן. טוב, אמר, אמר, לשליח שלו, לעוזר שלו, תרוץ אחריו, תקרא לו. רץ אחריו למטה למטה, אמר לו, הנדיב קורא לך. אמר, הוא צודק, לא שילמתי על התמונה, שברתי תמונה לפחות לשלם. נכון, הוא צודק, בטח צריך לשלם, טוב, נשלם לו. $10, $20, $50, נשלם. טוב, הוא בא למעלה, נכנס לנדיב, הנדיב אומר לו, מה קרה? ספר לי מה קרה. אמר לו, מה שקרה? אני לא שברתי את התמונה בכוונה, זה פשוט התחלק לי, ואני, אם אתה קראת לי, אני ודאי, אתה לא עלה בדעתי, אבל ודאי אני מוכן לשלם. אמר לו, הנדיב, תשמע, תשמע, לא, לא, לא. כך הוא מספר שם בדיס. אמר לנדיב, תראה, מזמן לא ראיתי אנשים אמיתיים כמוך. האמיתיות הזו שראיתי אצלך, קנתה לי את הלב. אני רוצה להיות אדם מחובר אליך. מהיום אני רוצה שאתה תהיה היועץ שלי, אתה הרב שלי. ככה אמר לו. ומאז תמיד הרב היה בא, תמיד היו כל מיני, הוא היה נכנס ראשון, הוא רב שלו, הרב, תמיד הרב צריך להיכנס ראשון. ועד רבה הפוך, שם נתן אותו להן ולחסד ונתן. יש הרבה הרבה סיפורים. אבל מה? לא בהתחלה אדם, כן? גם זה מכובד, כן, ודאי, ועוד ועוד, היה ממשיך לעזור לו למוזות הזה. אבל רבותיי, לא תמיד אדם מקבל צ'ק מכובד כשהוא שובר תמונה. בהתחלה הוא יקבל אגרופים, ואחר כך אולי הצ'ק יבוא בסוף. אבל האדם צריך להבין, אם אני שומר על החן בעיני הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר, חן וכבוד, אחרי החן מה בא? כבוד. חן וכבוד, ייתן השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.